father realized that our leadership will lead us to another war. Sheikh Nasrallah was sure that my father is making a biological weapon against you. The purpose was to create an undetectable toxin. But something went wrong. יש פה סוג של בלגן שלא אתה ולא אני מכירים. מה זה? אני לא מצליח לעזור אותו, אבל בטוח יש משהו. מהמשימה הזאת חוצים רק בדרך אחת. מה קורה פה? אני חושב שהמטרה שלהם זה דיפלומטיה. הם מנסים לפתור את העניין בלי להיכנס לעוד חזית עם הערבים. Don't lie to me. You're not one of us. You're a terrorist. זה לא חיזבאללה, אנחנו מכירים חיזבאללה. נראה אוצר. הוא עושה את המסוסה, שאני לא ראה את המטרול.